טוב חברות וחברים, ערב של כדורגל ישראלי, משחק עונה בליגה הלאומית, שישה מחזורים לסיום העונה הסדירה, שמונה נקודות מפרידות ביניהן, הראשונה מול השלישית, הפועל תל אביב, מארחת את הפועל כפר סבא, אותה היא ניצחה 1-0, משער עצמי אחד של מיקי יזו בסיבוב הקודם. הכדור החופשי של מוטי ברשצקי, וזה 1-0! פייסל מוליץ', 2 מטרים, 3 סנטימטרים, כמו פיבוט, נוגח, ומקפיץ את האדומים ליתרון כבר בדקה השנייה. פייסל מוליץ', כובש בפעם השנייה עונה, מאז שהגיע מהפועל עכו. תראה, שער יפה של מוליץ', הגבהה מצוינת של ברשצקי. אנחנו כאן רואים את ההגבהה, אבל רן, תראה את הבעיה של הגנת כפר סבא. הרי הם יודעים שמוליץ' הוא שחקן גבוה. למה לעמוד 6-7 מטרים? מהשוער, במקום לקחת את כל ההגנה ל-16 המטר ולהרחיק את מוליץ', כי אנחנו יודעים שמוליץ' הוא שחקן גבוה. והנה עוד דוגמה לסיפור הזה, כדור טוב, אגב, 2-0! איזה גול של אמיר אגייב, הוא לוהט מאז שהוא הגיע מביתר ירושלים, 11 דקות, הקבוצה של קודם רפואה מכפילה, ואמיר אגייב עם טיל בשמאל לא נותן סיכוי לחייקין, תשמע, אנחנו עברנו ביקורת על הפועל תל אביב במשחקים האחרונים, אבל עד עכשיו הפועל תל אביב משחקת יפה, נכון, לוחצת נכון. מהלך מצוין של הפועל תל אביב, ודרך אגב זה בא דרך הלחץ ששחקני הפועל תל אביב מפעילים על כפר סבא, ועושים את זה בצורה טובה. תראה, רן, אין עוד כדור של נסיקובסקי, ועכשיו אגייב מוביל את המתפרצת, מוליץ' הולך שמאלה, ההזדמנות תהיה של הפועל תל אביב לעשות את השלישי, מוליץ'. ברגע האחרון מגיע סער בראו. איזו התקפה של הפועל תל אביב. תשמע, זה לא התקפה, זה לחץ של הפועל תל אביב. אנחנו נוכל לראות כאן מקבל יש את הכדור בצד ימין ומקביע לכיוון מוליץ'. אני חושב שיש כאן קרן. שיש? יש בועט! אני חושב שהיו חסרים לו שם 53 סנטימטרים, או שמה אתה אומר? לא מתווכח איתך על הסנטימטרים, אבל מהלך מצוין של הירש. עכשיו דנון שטועה, הירש! לא הגיע עד הסוף! מזל גדול להפועל כפר סבא ולניסן דנון על המסירה הלא טובה הזאת. פתיחה ידית. הוא מצוין לשחר הירש! אין הבדל, הירש חולם! וברשצקי נעצר אצל חייקין! שחר הירש פשוט חולם, ועכשיו הוא בנבדל. הכוון לא הניף את הדגל, כי זה עף מהצד של הפועל כפר סבא, ולמזלו של חייקין הקורה הייתה ממוקמת בדיוק שם. איזו התקפה מתסכלת לשחר הירש. או, הכנסת כדור טובה, נבדל, חוגי, חוגי, במי הוא בוחר? מוליץ', 3-0! זו חגיגה של כדורגל באדום, הפועל תל אביב מביסה את הפועל כפר סבא, צמד למוליץ', ושוטאוטס נותר ללא מילים. הבישול של המחליף דור חוגי, היה לו את כל הזמן לבחור באדם הנכון, והוא בחר נכון. אוסטין. נגיעה אחת שחר יש. חוגן! חוגן! 4-0 הפועל תל אביב! 88 דקות, דור חוגי עולה מהספסל, מבשל, כובש, הפועל תל אביב רומסת. כאן הערב במושבה את הפועל כפר סבא. אני לא מוסיף מילה, תן לקהל שידבר. עידן לבשורת לסיום, הפועל תל אביב בהצגה הגדולה ביותר שלה בעונת 2017-18 מביסה את הפועל כפר סבא 4-0, פעמיים פייסל מוליץ', פעם אחת אגייב, פעם אחת המחליף דור חוגי שגם בישל שם.